שלום לכולם. בהמשך לסרטון שבו הצגנו באופן ראשוני את חוק התפצלות הזמנים, ישנה נקודה ששווה העתה, שנעשה עליה זום אין ונסתכל עליה לפרטי פרטים. דיברנו על כך מהנקודה המכונסת ביותר בבריאה, היקום מתפצל ויוצר יקום מפוצל. והיקום המפוצל הזה הוא תוצאה של האטת מהירות הזמן. ובהאטת מהירות הזמן החלקים, המרכיבים של הבריאה מתרחקים אלו מאלה, ועל כן נוצר עיוות. ולמה אנחנו קוראים עיוות? העבודה הזאת מבוססת על משהו שגילה אדם ששמו המר, דוקטור ריק המר, שהוא ההוגה של הרפואה הגרמנית החדשה, שמצד אחד הרפואה הקונבנציונלית או הממסד הקונבנציונלי לא כל כך מכיר בה, מצד שני היא נוחלת הצלחות רבות. מה שהוא מצא הוא שמרגע הפריית הביצית, בחודשיים הראשונים בתוך ההיריון, התאים מתפצלים ויש להם 4 התפצלויות עיקריות. התפצלות אחת היא לשכבה האקזודרמית, התפצלות שנייה לשכבה המזודרמית ושמתחלקת אחר כך לשתי שכבות, והתפצלות נוספת לשכבה הפנימית אנדודרמית. זה אפשר להגיד שכבות עובריות שמתוכם 4 שכבות עובריות שמתוכם צומחות כל מערכות העובר בשלבים האחרים של ההיריון. בכל שכבה כזאת יש סוג מסוים של רשמים, של אותות, של תוכנית שנתפס בתוך גרעין התא. וזה משול ל4 מישורים האיטיים ביותר, ל4 מישורים הליניאריים של הקיום החווייתי. במישור הפיזי והביולוגי האיטי ביותר, הרישום שנתפס הוא רישום הישרדותי. אני חייבת אוכל בשביל להתקיים, ואני חייבת מים בשביל להתקיים, ואוויר, ואני חייבת ידע, והידע נמצא מבחוץ, והטוב נמצא בחוץ, וזאת הדרך שלי לשרוד. במישור הרגשי, שהוא מהיר יותר, והוא המישור השני, הרישום התוכנית שעובדת בגרעין התא היא תוכנית שמדברת על הצורך בביטחון. העולם נראה מאיים עליי ואני צריכה ביטחון, ואני אשתמש בדברים שונים כדי להבטיח ששום דבר לא יזיק לי, וזו תוכנית שמדפיסה פחד. במישור השלישי, השכלי, שהוא מהיר עוד יותר מהמישור הרגשי, התוכנית שעובדת היא תוכנית של אני צריכה לדעת מי אני צריכה שיהיה לי ערך, ולשם כך אני אשווה את עצמי עם דברים אחרים, כי זאת הדרך היחידה שיש לי, ולכן ההשוואה וההתחרות היא עם הסובב אותי והסובבים. והרישום במישור הרביעי, שהוא מהיר עוד יותר, שאנחנו קוראים לו מישור של הזהות, או אפשר להגיד גם מישור של הנפש, שהוא מאגד את כל 3 המישורים הליניאריים. הרישום שם הוא שאני
לא שלמה, ואני צריכה להשלים את עצמי, משהו חסר, יש איזה בור. והשלמת החסר יכולה להיעשות באופן קונקרטי על ידי השלמת החסר באמצעות זוגיות או משפחה או אנשים אחרים או חברים או מישהו מאוד קרוב שאני נאחזת בו או גורו. יכול להיות השלמת החסר על ידי מקצוע, זאת אומרת משהו לא על ידי אידיאולוגיה, משהו לא קונקרטי אבל עדיין נותן לי את היכולת להזדהות עם זה ולהשלים את עצמי. אנחנו קוראים לארבע הטעויות האלה, אפשר להגיד, 4 עיוותים. אלו עיוותים שקורים כאשר הנקודה האבסטרקטית ביותר מפצלת את עצמה לתוך היקום החווייתי, והמפוצל, שזה אנחנו, הוא בעצם חווה את כל מה שהנקודה האבסטרקטית הזאת היא לא את מה שהיא כן, את מה שהיא לא. כי אנחנו באנו לחקור, בשביל זה נפתח הזמן, באנו לחקור את כל מה שהנקודה האבסטרקטית הזאת, המקורית, היא לא, כדי להחזיר תשובות לגבי מה שהיא לא. היא לא יכולה לחקור את עצמה מה היא כן, משום שהיא מחוץ לזמן. אנחנו חוקרים את מה שהיא לא. כל השאלות שהיא שאלה את עצמה, אילו הייתי כך וכך, איך זה היה, ובכך היא מפתחת את המודעות שלה. כשאנחנו המפוצלים מחזירים את התשובות.